in the last episode. מה עשיתי? הוא היה מלך טוב. למה? אני העליתי את הדברים האלה. לא! בפקודתו של דפן הרשע. אני אומר שאנחנו צריכים לשחרר את עדיאל. מצטער, אני זקן מדי. צריך למצוא לי מחליף. גם אותי. פרויקט אלפא. Ripped through Johnson County, Indiana, and the strongest tornado to hit California. Tiny community by surprise, and a storm in North Carolina. הגיע הזמן. אני חייב ללכת. ערב טוב לכולם, או שלא טוב? כל העולם בהיסטריה, ואיתו גם הסניף. ניב נעלם, מוקמים צוותים לחיפושו. אל תדאגו, אולי קומנדו כבר שוב, אבל צוות זיקי ימצא אותו. החיפושית המופלאה, היא תעזור בעצרה. זיקי, אתם באים לחמד? יאללה. אם לא תהיה ברירה, אז אני אצטרך לעשות את זה. טוב, אבל בשביל המשימה הזאת אני אצטרך נהגת, עוזרת אישית ועוד שניים. איפה ניב, אחי? מה זה, איפה? איפה ניב, אחי? לא רואה אותו. איפה ניב? וואי, הוא גם לא כאן, איפה הוא? זהו, די, חיפשתי אותו בכל המושב, זהו, אני די, נמאס לי, אני חותכת הביתה. נו די, איפה הוא? יאללה, אני מתייאשת. אין, הוא גם לא פה. אוהד, מצאת אותו? לא, אני גם לא מוצא אותו. די כבר, נמאס. חברים, אי אפשר לוותר עכשיו, אנחנו כל כך קרובים למצוא את ניב. חסר לנו רק עוד קצת מקומות בסניף שלא חיפשנו. אולי גם נצא קצת מהמושב, אולי נמצא אותו שם. אי אפשר לוותר על כל הסניף. וואו, חיפושים אחר ניב היו ממש קשים. אני כבר היחיד שנשאר מצוות אלפא. טוב, אולי נמשיך אחר כך אחרי איזה תנומה קטנה. הוא לא בסניף, איפה ניב? הוא גם לא באודיטוריום, איפה הוא יכול להיות? עידו! עידו! הנה אני.
עידו, אני מוריש את התפקיד שלי עכשיו אליך. אתה גילית המון תושייה והרבה מאוד עוז והרבה מאוד חוכמה, ואתה הראת לי שאתה ראוי לקבל את התפקיד של מלך הסניף. אתה עכשיו תהיה זה ששולט בכל הסניף, וכל החניכים והחניכות והמדריכים והמדריכות והנחשוניסטים והנחשוניסטיות יצייתו אך ורק לך. אבל ניב, לאן נעלמת? איך השארת ככה את הסניף לבד? החניכים בוכים. לאן נעלמת? עידו, אני הייתי חייב ללכת מהסניף כי היה לי תפקיד הרבה יותר חשוב. אני מאמין בך שאתה יכול להמשיך את המסורת שלי ולשלוט בסניף. אני אעשה את הכי טוב שאני יכול כדי להיות המנהיג הכי טוב שיש. תקשיבו, אני יודע שאני מלך! אני המלך! תאמינו לי! עידו, הנה אני. תגיד את שמי, והכוח שלי יהיה שלך. לא רוצים! אתה תותח, אין עליך, מתה עליך, אתה הגדול מכולם. אתה תותח, אין עליך. ולשלוט בסניף ביד רמה, בהצלחה. פוצ'י רפט. יאללה. עידו! אין עוד, הוא גם לא פה! הוא גם לא פה! נמאס לי! מי שעושה כאן את כל העבודה הכי חשובה. תודה.